אתמול בישיבת הקבינט אנחנו קיבלנו החלטות נוספות בכל מה שקשור ליציאה מן הסגר. אני שמח לבשר לילדי ההורים הקטנים, כיתות א' עד ד', שאחרי הפסקה די ארוכה הילדים יוכלו לחזור ללימודים. כיתות א' וב', לצערי, בינתיים רק ילמדו חלק מן הזמן. אני מקווה שבהרבה רשויות מקומיות יוכלו להרחיב את מסגרת הלימודים שלהם. זה נובע מן הדרישה הפשוטה שלנו לשמור על הילדים, לשמור על המשפחות שלהם, להקטין את הכיתות, שלצערי ביום יום אנחנו עם כיתות מאוד גדולות במערכת החינוך שלנו. ולכן אני רוצה לבקש מן ההורים ומכל המעורבים, ודאי מן המורים, לשתף פעולה עם העניין הזה, לשמור על הנחיות הבריאות על מנת לשמור על ילדינו ולאפשר מסגרת לימודים לצד הקורונה. בנוסף לכך, אני שמח גם לומר שמיום ראשון הקרוב, בהינתן שלא יהיו לנו הפתעות במדדי התחלואה, גם לא מעט עסקים יחזרו לפעילות, אנשים שמאוד קשה להם, שהיו בעצם ללא פרנסה תקופה של כמה שבועות. אני מדבר על מספרות וקוסמטיקאיות ומאמנים אישיים ונהגי מורי נהיגה ועוד כהנה וכהנה. העיקרון הוא פשוט, מי שעובד אחד על אחד יוכל לחזור לפעילות. זה כולל ודאי את כל הרפואה המשלימה, דברים שרבים מאיתנו זקוקים להם. אני מאוד מקווה שאנחנו נוכל לעמוד ביעדים ולהמשיך לרדת בתחלואה. זה לא פשוט. כפי שאתם רואים, המספרים כבר לא צומחים כמו בהתחלה, ואנחנו עוקבים בדאגה, ולכן מנסים לעשות את היציאה מן הסגר בצורה זהירה, הדרגתית, על מנת חס ושלום להימנע מחזרה או מן הסגר השלישי. אני גם מודיע שביום חמישי יתקיים דיון נוסף של הקבינט סביב דברים נוספים במשק, כגון חלק מן המסחר או צימרים. אני מציע לכולנו להיות מאוד זהירים בנושא הזה. אנחנו נבדוק 7 פעמים את כל הנתונים, את כל המדדים, את המצב בו אנחנו נמצאים לפני שנבצע פתיחות נוספות. וצריך פעם אחת ולתמיד להבין שדווקא העקשנות שלנו בתחום הזה, השמירה על הקצב האיטי, הם שמגינים על כלכלת ישראל, הם שמגינים על בעלי עסקים, הם שמגינים על פרנסה של האנשים. כאן ההרפתקנות והחיפזון ודאי מן השטן.